אחד יש איזה מין סימפטום שלא בולט באופן ממש. יאללה, בואו. אני אעשה לו תמונות אחר כך, היא מצלמה שלי. בוא בוא לטוס לאורך, תטוס לפניי. מה, נעלם לי. הוא לא חכה. עומד, עומד. זרוק, זרוק! אתה יכול... סן גם זורק. אילו תבוא אליי, אני תופס. לך אליו, לך אליו, לך אליו. ראית, סיפרת להם על הציפור שהרגיזה אותנו פעם עם הדאון? כן, ראיתי את הסרטון.
תביא, תביא אותו קרוב. וואי, הכי קרוב שאני יכול ואני בקושי עוקב אחריו. וואו. יאללה, תביא לו לתפוס! משהו עשה בום!